שלום לכולם. הניו ספיק של מר נתניהו, ראש הממשלה, על טיהור אתני למתנחלים, תפס אותי בחופשה, לכן אני מתנצל, אין לי ארון ספרים מאחוריי, אבל יש לי מה לומר לך, מר נתניהו. אתה בן של היסטוריון, אבל אתה כנראה לא טוב בהיסטוריה. טיהור אתני, אתה יודע מה זה? טיהור אתני זה יותר מ-400 כפרים שהיו ב-48 ואינם עוד, לא הם ולא התושבים. טיהור אתני זה לא רק ב-48, טיהור אתני זה גם ב-67. עמואס, יאלו, בית נובה. מומלץ לך בחום לקרוא את הספר של פרופסור אילן פאפה, Ethnic Cleansing, כלשונך. שם מתואר בצורה מדעית, עם מספרים ועובדות, מה זה Ethnic Cleansing, מר נתניהו. כדאי לך לקרוא את ההיסטוריה של גיבוריך, בהגנה, אצ"ל, לח"י, גם שם יש תיאור של מה זה Ethnic Cleansing. ולקשור בין טיהור אתני למתנחלים, מר נתניהו, אתה לא יודע את מי מגרשים בשטחים הכבושים? אתה לא יודע מה עושים מתנחלים? התנחלויות הן לא מכשול לשלום. פגיעה בפלסטינים בחברון היא קידום התהליך? עקירת עצי זית? תג מחיר? שריפת משפחות? כל זה מקדם את רעיון השלום שלך, מר נתניהו? ולקרוא למתנחלים קהילות יהודיות. ומה הם הפלסטינים? הם לא עם שנאבק נגד המעשה הקולוניאליסטי, נגד המתנחלים? מר נתניהו, כשהעולם דורש על פי החוק הלאומי לפנות את ההתנחלויות ולהחזיר אותם לתוך מדינת ישראל, זה לא בגלל שהם יהודים, זה בגלל שהם כובשים. שוב, זה לא בגלל שהם יהודים, מר נתניהו. זה בגלל שהם מתנחלים, כובשים שהשתלטו על אדמה של עם אחר בכוח. וכאן הצלחת לקומם אותנו, המיעוט הערבי פלסטיני במדינת ישראל. להשוות אותנו עם המתנחלים? את האדמה של מי שדדנו, מר נתניהו? את אלה יישובים כבשנו. אנחנו קורבן של נישול. לא נישלנו אדמה של אף יהודי, של אף עם. אתה יודע, מר נתניהו, עוד פרק בהיסטוריה, ב-48 ומיד לאחר מכן, לערבים הפלסטינים במדינת ישראל היה יותר מ-85% בעלות על קרקע פרטית בארץ הזאת. אתה יודע כיום מה אחוז הבעלות שלנו על קרקע פרטית? כמעט 3% בלבד. איפה נעלמו האדמות האלה? ממשלות ישראל, המדינה לאורך זמן, הפקיעו. כך שאנחנו קורבנות של נישול. אנחנו תובעים להיות שווים ואנחנו לא שווים. ועוד שאלה, מר בנימין נתניהו. תגיד, איך אתה משווה אותנו עם מתנחלים ששדדו והשתלטו על קרקע של אחר רק חודשיים אחרי הצהרת האהבה ההיא שלך על האזרחים הערבים במדינת ישראל? מה קרה? הסקרים יכולים להעביר אותך על דעתך? להשוות 20% מאזרחי מדינת ישראל לאנשים שעל פי דין בינלאומי נחשבים למי שמבצע פשע מלחמה בשטח כבוש? אז בעצם, מר בנימין נתניהו, אתה לא באמת תומך בשתי מדינות. כי אין שתי מדינות עם תג מחיר, או עם התנחלויות, או עם אקס-טריטוריה, או עם כביש אפרטהייד למתנחלים שפלסטינים אסור להם להיכנס אליו בחברון. אז מה בעצם יש לנו כאן?
מר נתניהו, אתה סמוטריץ' רק עם מבטא אמריקאי. שבוע טוב.